שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר מה גרם לי לחשוב שהעולם אמור לגדול. היבשות אמורות לגדול, הים אמור לגדול, העולם כמו שאנחנו מכירים אותו אמור לגדול. איך הגעתי למסקנה הזאת? אבל לפני שנדבר איך הגעתי למסקנה הזאת, אנחנו נצטרך לענות על השאלה, האם יכול להיות שדומם, האדמה היא דומם, האם יכול להיות שדומם יכול להתרבות? אז אני רוצה להראות לכם עכשיו סרטון של בן אדם שגורם לעופרה של נחושת, עושים מעביר אותה תהליך שבסופו של התהליך נהיה נחושת, עוד נחושת. הוא מתחיל מקצת ונהיה עוד נחושת מסביב לאלומיניום. מה זאת אומרת? במילים פשוטות, הוא גרם לרבייה של נחושת, הוא קורא לזה הפקת נחושת, הוא קורא לזה הפקת נחושת, אבל בפועל הוא גרם לנחושת להתרבות. הנחושת הומסה לתוך הנוזל והתרבתה. אחרי שראינו שהדומם יכול להתרבות, האדמה היא גם כן דומם, יהיה לנו יותר יישוב הדעת לתפוס שגם האדמה יש לה מקום להתרבות. כשהיא תתרבה, אנחנו לא מדברים על זה שיהיה הר של אדמה, כי במחשבה לטווח הרחוק, הרים קופאים בגובה שלהם, קפו שם, אי אפשר לחיות שם, אי אפשר לגדל שם עצים. אנחנו צריכים לדאוג שיהיה רבייה באדמה, שיהיה סדקים באדמה, משושים כאלה, מתרחקים אחד מהשני, ואחר כך מתמלא באדמה. אבל מה הוביל אותי בכלל למחשבה הזאת? איזה מצוקה הייתה שגרמה לי לחשוב שהאדמה צריכה להתרבות? אז תראו, יש חוק טבע שאומר כולם בחלקת, זה החלקת אדמה, כולם בחלקת אדמה הזאת צריכים להתרבות. איך החוק הזה בא לידי ביטוי? וסת. יש מחזור לנקבות, והם כל שנתיים, כל נקבה והמחזור שלה, יש לה זמן של הריון, ואחר כך הנקה, ואחר כך שוב פעם מחזור, ושוב פעם מחזור, ושוב פעם מחזור, ושוב פעם מחזור של התרבות. עכשיו, הטבע יכל לעשות את כולם כמו לוויה. הלוויה, הנקבה של האריה, אין לה מחזור. אם היא לא מתדבקת, הגוף שלה לא מכין את עצמו להוליד בכל מקרה. אבל לא, הבורא קבע דרך חוקי הטבע שיהיה מחזור התרבות. הגוף מכין את עצמו להוליד, תתרבו מהר, תתרבו מהר, תתרבו מהר, תתרבו מהר. עכשיו כשהחיות מתרבים, גם העצים צריכים להתרבות, עצי פרי, שיהיה להם מה לאכול. בקיצור, גם החיות, גם הצמחים מתרבים פה בחלקת האדמה הזאת. והם מתרבים בקצב מאוד מהיר. אבל מה עבר לבורא במחשבה שלו, שהוא גרם לחוק הזה, שכולם מתרבים בקצב מאוד מהיר, הוא תכנן שיתרבו מהר. לא מקשיבים לו, לא מקשיבים לו, אבל הוא תכנן שיהיה קצב רבייה מאוד מהיר. זה החלקת אדמה, כולם מתרבים פה. מתרבים. מה עכשיו אני צריך להבין לגבי האדמה הזאת? היא תישאר באותו גודל? היא תהיה קטנה יותר עם הזמן? מה צריך להיות לה? כדי שחוקי הטבע לא יסתרו את עצמם. שנבין בכלל למה הוא קבע שכולם מתרבים שם, כדי שנבין שגם הדומם הוא חי. למה הבורא קבע שכולם יתרבו בקצב מאוד מהיר? למה הוא קבע חוקים כאלו? כדי שנבין שגם הדומם הוא חי. שנצטרך להבין גם האדמה צריכה להתרבות. תחפש את הדרך לגרום לה להתרבות, לגדול. שהשטח האדמה יגדל. נהיה סדק באדמה כמו השבר הסורי אפריקני, כמו המשושים האלו שיש בקיץ. אנחנו רואים משושים משושים שהאדמה מתרחקת אחד מהשני, החלק העליון מתרחקים אחד מהשני. למה? כי זה קורה כבר ברמה מזרית, ברמה מינורית זה קורה, אם זה יקרה כמו השבר הסורי האפריקני, זה יהיה יותר נזק מאשר תועלת רעידת אדמה כזאת. זה צריך להיות ברמה נוחה שקורית בלי לגרום הרס וחורבן. אז מה שצריך להיות קורה גם ככה ברמה מזרית, הוא מלמד אותנו, האדמה צריכה להתרבות, תבינו. אתם צריכים להשקיע באדמה הזאת שתתרבה. אז מה הם הפעולות שאנחנו צריכים לעשות כדי שהאדמה תתרבה? בתחום הזה יש לי כרגע רק תיאוריות. צריך לנסות אותם ולראות אם הם יעבדו. אם לא, נצטרך לחפש דרכים אחרות להצליח. אבל התיאוריה אומרת שבלידה לפעמים יכול להיות תאומים. שגם הזכר מתרבה וגם הנקבה מתרבה. ואנחנו רוצים לדאוג למצב ששתיהם יצליחו. שגם הזכר יתרבה וגם הנקבה תתרבה. שיהיה תאומים. אז מה אנחנו רואים בתחום הזה של האדמה? כשאתה משפיל ענף של עץ לתוך האדמה, כשהוא מחובר לעץ, זה נקרא הברכה. אתה מכסה אותו באדמה, בגשם הוא משריש, הענף שם הוא משריש, יוצא עוד עץ.
עץ שמחובר לעץ הקודם. מה הוא אומר לך פה? מאיפה העץ יצא? יצא מתוך האדמה. זאת אומרת, האדמה הוליד העץ. האדמה היא הנקבה של העצים. אז אם אנחנו רוצים לבדוק שגם הזכר יתרבה וגם הנקבה תתרבה, אנחנו צריכים לראות מה עשינו כדי שהזכר יתרבה. לקחנו בחינה של הזכר והשקלנו אותה בתוך הנקבה. עכשיו אנחנו צריכים שגם הנקבה תתרבה. אנחנו צריכים לקחת בחינות של הנקבה פה, האדמה, ולהשקיע אותם גם כן באותו מקום של הזיווג. מה עם הבחינות של האדמה? מה עם הבחינות של הנקבה הזאת? סלעים ומתכות, מגנט אולי, כל הדברים האלו שמגיעים מתוך האדמה. אז הכיוון החשיבה שלי אומר, כשאתה לוקח סלעים, מתכות, משקיע אותם במים, המים מקבלים מינרלים, והמינרלים האלה עושים את שלהם. בנחושת ראינו שהוא הומס לתוך הנוזל, ואחר כך כשהיה לו את המתכת הנוספת, אלומיניום במקרה הזה, הוא נצמד לאלומיניום והתרבה על האלומיניום. אז אני חושב שאנחנו צריכים לקחת מתכות, לימון וסלעים, מגנט, יש סלע מלוח, סלע מלוח, סלע מהרי הימלאיה, מוכרים את זה פה אפילו היום. סלעי מלח גרוסים מהרי הימלאיה. זאת אומרת, יש סלע מלוח. אתם יודעים שיכול להיות בולענים כאלה באדמה, שהמלח נכנס לתוך הסיפור הזה, נהיה סדקים באדמה. אז אני לא יודע מי מהם ישפיע שם, המתכות או האבנים, הסלעים, הלימון, אבל נראה לי שזה קשור לעניין הזה. משקיעים אותם שם בגיבול, בגשם, עושה את שלו, ואני מקווה שברגע שנעשה את הדברים האלו, גם האדמה תתרבה. היום לא עושים את זה. היום עושים רק את ההברכה של העץ. לא שמים שם סלעים, לא שמים שם מתכות, לא שמים שם לימון. אז אין בחינה של נקבה שם. רק הזכר מתרבה. בכלל, היום הם עושים את זה לא על אדמה. הם עושים את זה על דשן. כל מיני סיבים, כל מיני זה. אני חושב שצריך להיות על אדמה. שהאדמה צריכה לקבל פה פוריות. אז צריך לנסות את הדברים. אם זה יעבוד, יעבוד. אם לא, צריך למצוא את הדרך. מה אמורים לעשות כדי שהאדמה תתרבה? זה הכל. אבל ברור לי שזה קשור להברכה או לזריעה באדמה, וברור לי שזה קשור שצריך למצוא מה לגבל שם ביחד עם התערובת על מנת שזה יצליח. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה יעשה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!